יסודות האהבה, פרק 21. פרק 21 הוא הפרק השלישי של חלק 7, שעוסק באחד הדברים יותר מטרידים, כואבים, חשבתי שעשיתי בשקט, אפילו מאכזבים במערכות יחסים, זה שהן מסתיימות. כל מערכות היחסים מסתיימות ברמה מסוימת, ובמידה אחרת הן אף פעם לא מסתיימות. הזכרתי זה קצת בפרק קודם, ואני אמשיך ואזכיר את זה גם בפרק הבא, לגבי זה שאהבה אף פעם לא באמת נעלמת, אבל מערכות יחסים, בצורה מסוימת, יש להם זמן. יש להם זמן פונקציונלי בצורה מסוימת, אחר כך הן משתנות. אם הן משתנות עקב פרידה, עקב סיום חיים, עקב נסיבות כאלו אחרות, למערכות יחסים פיזיות בפונקציה הזאת, יש טווח מסוים. קשה לנו לקבל את זה, ואני אתייחס לזה בפרק הזה, מדוע קשה לנו לקבל את זה. וזה לגיטימי שקשה לנו לקבל את זה. וחשוב שנדע את הלגיטימציה של זה, ומאיפה זה בא. ומה מסתתר שם, בתוך הקושי הזה לקבל את הסופיות של מערכות יחסים, כך או אחרת. יחד עם זה שבראייה רוחנית ועמוקה יותר, אין באמת סופיות של מערכת יחסים. ברגע שנוצר החיבור, הוא נרשם והוא זכור וישנו לנצח, באמת. אבל לאו דווקא בצורה הפיזית שאנחנו מכירים פה. וזה הולך ונהיה יותר מורכב כשאנחנו מסתכלים ברמה יותר ויותר רוחנית, על מערכות יחסים של עכשיו ושחוזרות בחיים הבאים, זה וואו, זה מסתבך. אבל אני כרגע מדבר על הדבר הפשוט. מערכות יחסים פה, תקופת חיים אחת, מסתיימות, כך או אחרת. ולרוב זה יותר קשה לנו, יותר מעסיק אותנו מערכות יחסים הזוגיות. אבל יש גם כל מיני סיומים בתוך משפחות, כל מיני דברים שבסופו של דבר כל מיני שינויים שלא מאפשרים לצורה אחת של מערכת יחסים להימשך לתמיד. בהקשר הזה, מאוד משמעותי שניכנס למה שמספר לנו פרק 21. מאוד משמעותי שנבין למה זה לגיטימי שנרצה. איפה זה בא? למה זה קשור? שנרצה שהקשר יהיה forever and ever. לגיטימי מאוד. וזה מה שאומר פרק 21. הצורך בנצחיות של הקשר הוא למעשה הצורך לשוב הביתה. אך זוגיות ארצית אינה באמת בנויה להבטחה הזו. דיברתי על זה שחלק משמעותי במשיכה ובכמיהה ובמוטיבציה ליצור קשרי אהבה, בין אם זוגיים ובין אם אחרים, בעצם נובע מהכמיהה שלנו לחזור למקור שבו הכל בעצם ביחד. אז הכל שביחד, שיתפרק להרבה חלקים, יש לו כמו כוחות משיכה כאלה, מגנטים של, שכל החלקים רוצים לחזור ולהתחבר ביחד. ובמקור שלנו, אנחנו נצחיים, אין שם גבולות של זמן, אין שם התחלה וסוף. יש שם כל הזמן הוויה והווה. שם זה ככה. ומכיוון שחלק משמעותי במי שאנחנו, ובדברים, בחלקים הטובים שלנו, הגבוהים שלנו, המוטיבציות שלנו להתפתחות, זה בעצם מוטיבציות שקשורות לגעגוע למקור שלנו. אז אין פלא שכשאנחנו נכנסים למערכת יחסים שיש בה זרימת אהבה, מה שמזכיר לנו את המקור, טבעי שנרצה שזה יהיה נצחי, שזה באמת יהיה קרוב למקור. איזה עונג שזה יהיה הגעה הביתה. איזה כיף. יש זרימת אהבה, ואין יותר עבר ועתיד. יש לנו את פה, וזה יימשך. זה למעשה געגוע למקום שהוא לא בדיוק כמו פה, שהוא לא נמדד לפי שעון של זמן, והוא מין הווה נצחי כזה. והוא קיים. משם באנו, לשם אנחנו חוזרים, לשם אנחנו הולכים אפילו כשאנחנו הולכים לישון.
זה נמצא כל הזמן. אנחנו חלק קטן מסיפור הקיומי. זה החלק היותר גדול. אנחנו לא תמיד זוכרים את זה, אנחנו לרוב לא זוכרים את זה. אבל אנחנו מתגעגעים. החלק המתגעגע הוא החלק שזוכר. אנחנו כל כך מתגעגעים שאנחנו עושים הרבה פעולות והרבה בחירות, רק בשביל לגעת קצת, קצת במה שמזכיר את הדבר שאנחנו מתגעגעים אליו. הבית, שהוא אהבה, שהוא מרחב נצחי, של הווה קיומי, שאין בו את כל הלחצים והמחסורים והכאבים והאובדנים שאנחנו חווים פה. אז יש משהו לגיטימי ומובן וצפוי. כאשר יש קשר מיטיב, כאשר הקשר מחבר בינינו את הכתבים ויש בינינו את זרימת אהבה, איזה כיף שיש לנו את זה, שזה אפשרי. אך טבעי, שנגיד, הנה הגענו למקום שהוא נצחי, והוא באמת נצחי, כי זרימת האהבה היא נצחית. אבל לאו דווקא חוזה הקשר הספציפי בצורתו הנוכחית. הוא צפוי לעבור שינויים כאלו אחרים. אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו גם לא יכולים לחזות מראש. ויש כאלה שנשארים ביחד הרבה שנים, אפילו עד למותם. ויש כאלה של שנה, חמש שנים, יש כאלה שמקימים משפחה, יש כאלה שלא, יש כאלה של שבוע, יש כאלה של ארבע שנים. אנחנו ממש לא יכולים לדעת, ואין לנו כל כך שליטה בזה, אנחנו יכולים להשפיע על זה. אנחנו יכולים לתחזק את זה. אנחנו יכולים לעבוד בשביל זה, אבל עדיין, רמת השליטה שלנו חלקית. לא קל לנו לקבל את זה. אנחנו כל כך משקיעים בקשר, מעוניינים לטפח אותו, מעוניינים להישאר בו, מעוניינים שהוא ימשיך, מעוניינים שהוא יהיה נצחי. וזה בסדר שמעוניינים. זה לא עושה אותנו תלותיים או ילדותיים או לא בוגרים או לא אוהבים באמת או לא מכילים, כל מיני כאלה. לא. זה עושה אותנו יצורים מפותחים שמתגעגעים הביתה. ולכן זה בסדר שאנחנו נרצה שזה יהיה נצחי, וזה בסדר שזה כואב לנו כשאנחנו מגלים שזה לא, וזה בסדר כשקשה לנו שאנחנו נניח פחות ביחד עם מה שרצינו עם הבן אדם שאנחנו אוהבים. זה בסדר, זה לגיטימי, זה תקין. זה לא אומר שיש משהו לעשות עם זה, אבל ביסוד של זה, זה מובן. זה הצורך להיות בבית. וזה הכאב של המרחק מהבית. והצורך באהבה הוא הצורך לגעת בבית ולתת יותר משמעות לקיום שלי פה, קיום שיש לו קשר לבית. ולא רק קשר רעיוני, אלא קשר חווייתי. זה התפקיד של מערכת יחסים. לספק לי יותר ויותר נגיעות וזכויות בכך שאני יכול להיות חלק מזרימת אהבה. אז זה נכון שמדי פעם אנשים מתקשים או יוצרים דרמה או יוצרים סיבוכים סביב כל מיני דברים שקשורים או אפילו מסמלים פרידה או נטישה או התרחקות. ולפעמים זה באמת נובע מאיזשהו מחסור או בעיה באישיות, בקושי להכיל ריחוק ודברים כאלה. אבל ברמה הבסיסית והלגיטימית והבריאית והבריאה, יש בנו חלק שהוא רוצה את זה, והוא רוצה את זה בצדק. ואפשר לדבר על זה בתוך הזוגיות. אפשר לפתוח את זה. אפשר לחלוק את הכאב של הידיעה שיש פער בין המשאלה הזאת לבין מה שקורה באמת בשטח. ובכל זאת בתוך ההווה לייצר רגעים של נצחיות של אהבה. זה אפשרי. זה מעשי. ברמה החווייתית, רגעים טובים וחיוביים של זרימת אהבה הם רגעים של נצחיות. וזו הנצחיות היחידה שעומדת בפני האדם, נצחיות של ההווה. מה יקרה בעוד דקה, בעוד יומיים, בעוד שנה? לא לגמרי בידיים שלנו. אז, זה לגיטימי לרצות את הנצחיות? כדאי לקחת אותה אל העכשיו,
כי עכשיו יש בו נצחיות. כדאי פחות לקחת אותו אל ההבטחה שנהיה ביחד בעוד 3-4-5 שנים, זאת הבטחת סרק, ובמקום זה להתאמן על כך שממילא המקום היחיד שאהבה נוכחת בו זה הרווה. זה המקום שיודעת לעבוד, זה המקום שבו יש לי תפקיד להיות בחלק מזרימת אהבה, וזה המקום שבו אני יכול לממש את משאלת הנצחיות שלי. אבל זה לא קשור לשאלה האם הוא יעזוב אותי או האם ניפרד יום אחד. זה יקרה איכשהו, וזה אפילו יקרה מתוך סיפור של אהבה כזה או אחר שנמצא מאחורי זה שהגיעה השעה להשתנות, לשנות. זה חלק מאהבה. זה בסדר לרצות נצחיות. נצחיות היא דבר שקיים. אם אנחנו רוצים אותה בתוך אהבה, עלינו לחפש אותה בעכשיו. במקום שאולי הלכנו יותר מדי לדחיינות בענייני אהבה, אלא עכשיו. פה יש נצחיות. מה יהיה מחר? מה שיהיה מחר.